על מה הסיפור? על ברווזים? כן, סיפור רמזים, חצי לסבא. כולם אבא. לוי אוכל קינוע. טעים לביבי? לא. זה קינוע. קינוע. זה קינוע. זה עם הקינוע. איזה קצב הוא אוכל. איפה אבא? דבר. כל הכבוד לביבי. לא, וזה, תום זה, וזה, לא, זה, אבא זה, אבל זה במימה, זה, לביבי. זה עם. קינוע. טעים. לוי בן שנה וחודשיים. אוכל עם כפית. מאכיל את כל הסביבה וגם קצת אותו. יש לו קינוע באף. קינוע באף? לולי, תקראי לי עם הסיפור. היה ברווז. ואיך הברווז עשה? אכלת קלמנטינה? כן. ומה עוד? תפוח. ומה עוד? תפוח. אבא. אבא. איזה כיף בטבע, לא אכפת לנו שאתה מתלכלך. כיפה. זה לכלוך. הרבה לכלוך. אבא חלוך. לוי עושה בלגן? עושה בלגן. לוי כוס, אני עושה כרך. היי, טוב. לוי, אתה רעב? טעים? ילד, קטני, זה טעים? לוי. זה כפיות. טעים. חמוד. תגיד ביי ביי.